ב-1878 יצאו 5 יהודים אל הדרך. מטרתם להקים את המושבה היהודית הראשונה, פתח תקווה. שטמפר בא, גוטמן בא, זרח ברנה, יואל מוישה סלומון, וגם מזרקי, הדוקטור הכסוף. הם היו 5 הרוכבים. ארבעת הרוכבים. הרוכבים. טוב, אני מציע שפה אנחנו נבנה את רחוב משה סלומון, פה רחוב סלומון משה, ושם שדרות סלומון משה סלומון. מה? צודק, כמובן. וכאן סמטת מזרקי. וואה. על שם משה יואל סלומון. ידידיי, היום אנחנו מתחילים לבנות את המושבה הראשונה בארץ ישראל. קדימה! היום נבנה את ביתנו. היום? עכשיו. אז קדימה, לעבודה. אל המלאכה! אפשר איזה הפסקונת קודם, אני מותש. ידידיי, אני יודע שהעבודה קשה. אך אין מה לעשות. באנו לפה, לארץ שוממה, בלי אף נפש חיה. קפה מהביל. הגענו לקרקע בתולית, שוממה. חמוס. אבל יום אחד. מטלה במבוק. יום אחד אנחנו נקים פה חברה איך קוראים לך, חביבי? נביל. נביל, שם יפה. תגיד, נביל, מה אתה עושה ב-20-30 שנה הקרובות? אני ערף, לא תכננו כל כך רחוק. נו, אתה רואה מה זה רכי? זה לא כזה קשה לבנות עיר. לא, ממש לא. רפי, קום אליו. רפי. נו, אל תעשה את עצמך, רפי. לא, תקום מיד. אבל תורך. איך תורי? הרגע ידעתי אותו. אייכמן, שעה, די, די. נומי, נומי, הדוב שלי, נומי. רפי, תכין לי מנה. נומי, נומי, רפי! נומי, די, שעה, מה זה? כמה זה? 60 סיסי. למה 60? תכין 120, אני רוצה שיתעורר לי שוב עוד שעתיים. נגמר. נגמר, אז לך לבית מרקחת, תקפוץ ותביא עוד. כן, נראה לך שמוכרים קטמין בלי מרשם. אוף, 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 די. אין, אנחנו לא עושים את זה עוד פעם, אני לא אעבור את זה עוד פעם. גם על מנגלי אמרת את זה. נכון, איתו באמת היה הרבה יותר קל. כי לא תפסנו את זה. חי זמיין! זאת שאיסר מספר שאם נראה ישן אצלם לילה שלם. די, אני לא מאמינה לסיפורים האלה. תקשיב, הוא הולך לצרוח לנו ככה בטיסה, אני לא יודעת מה אני אעשה לו. תראי, תראי אותו עכשיו. כאלה חמודים שהם ישנים.
כן, אה? אפשר פשוט לסלוח להם על הכל. בואי נעצור מים לפני הטיסה. שונא את ימי ראשון. מי אוהב? אבל אין ברירה, צריכים להתחיל לעבוד. נו מה, יש לנו עיר לבנות. נביל! נביל, מה קרה לך? אתה נראה נורא. וואלה, אני מרגיש כאילו דרכה עליי גמל. אולי תוכל לעזור לי, דוקטור? בטח שאני יכול, אני פאקינג דוקטור מזרקי. נביל, יפה. כן, ובכן נביל, זה או מלאריה או טייזקס. טייזקס. וואלק, איך טייזקס? אז מלאריה. מלאריה. מה זה? אז אולי תוכל לעזור לי, דוקטור? בטח שאני יכול, אני פאקינג דוקטור מזרקי. בכבודו ובפאקינג עצמו. בוא נביל, תיכנס למרפאה שלי. איזה מרפאה? או, פה בדיוק אתה נכנס לתמונה. סוח דאבוק ומארס, חושב. נביל, תראה מה אתה עושה עכשיו. אתה לוקח מטר אחורה. מטר אחורה. טיפה למעלה? פה בדיוק תבנה את הקיר. יצא קצת עקום, לא? מצטער, זה בגלל הפרקוסים של המחלה. בסדר, בסדר, בוא נבדוק אותך. טוב, כמו שחשבתי, מלאריה. מה? תראה, נביל, אני אתן לך מרשם לכינין. תיגש עם זה לבית המרקחת. תודה. איפה הבית מרקחת? או. אתה פונה ימינה במרפאה, בונה מדרכה, ממשיך ישר, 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 ישר. ואז אתה מגיע לצומת הראשונה שאתה בונה, אתה פונה שמאלה. ואז בונה, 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 בונה. עד שאתה מגיע למאפייה. יש מאפייה? צריך מאפייה, כדי שיהיה יותר קל להסביר לאנשים איך להגיע לבית מרקחת. קדימה, נביל, תתחיל עכשיו, אחרת עד שתגיע הם כבר יסגרו. קדימה, נביל. מרשם, בבקשה. בבקשה. לא, אי אפשר להבין חצי ממה שהוא רשם כאן. אולי כינין? אולי. טוב, ניתן לך כינין. תודה רבה, דוקטור, תודה. רק אנחנו צריכים את הטופס 129 שלך מביטוח לאומי. ביטוח לאומי? איפה לבנות לך אותו? רוח, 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 רוח. דוח, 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 שוב. הבא בתור. אוי, זה תורי. נביל, מה שלומך? לא משהו. מה זה, המלאריה מאז? אולי הטייזקס. מזרקי, אתה יכול לעשות משהו? בטח שאני יכול, אני פאקינג דוקטור מזרקי. מה הוא צריך? מה אתה צריך? הטופס. הטופס. טופס, טופס, הוא אומר. תשאל אותו איזה טופס, יש כאן איזה מיליון טפסים. הטופס של הביטוח לאומי שער אלו. נביל מת. היה בחור טוב. צריך לפנות אותו. חייבים לפנות אותו. סעיד! מה קרה? קרס לו, הכל בסדר? מה, זה התקף אסמה? איזה התקף אסמה? אני מנקה לכבוד שבת. שבת. בוא נמשיך. טוב, בוא נמשיך. קבל אחד יפה לקראת שבת. יותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה השבת... על השמנת. לא, נו. על פרופורציות. לא.
על פרופיל נמוך. לא, יותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה השבת... על מרחק נגיעה. מרחק נגיעה, זה התשובה שלך. כן, למה לא? כי זה שבת, זה יום בשבוע. מי בדיוק מנסה לגעת? ביום חמישי? כן, מה יש? אולי הוא רוצה, אתה יודע, ככה, עונג שבת. רוזנקרנץ על ישראל. יותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה השבת על ישראל. וזה יותר הגיוני. לגמרי. השבת לא יכולה לשמור על מרחק נגיעה, אבל לעשות בייביסיטר על עם שלם עם זה אין לה בעיה. די, זה לא במובן מילולי עכשיו. זה, הכוונה היא שאלוהים שומר עלינו בגלל שאנחנו שומרים את השבת. מה זה, מין מתוח כזה? אני שומר על שבת ואלוהים שומר עליי? בדיוק. ותגיד לנו, יש ביטוח נראה לך? אתה שומר שבת, לא? אני? אין לי בעיה עם עצמי. אז מה הבעיה? שאני לא מרגיש ששומרים עליי בחזרה. אתה כזה קטנוני לפעמים, רוזנקרנץ. מה קרה? מה קרה? בגלל שאנחנו קצת קשורים. תראה איזה תנאים יש לנו פה. אתה יודע איך אנשים אחרים חיים? אתה יודע מה הבעיה שלך, רוזנקרנץ? מה? שיש לך דרישות גבוהות מדי. ואילה, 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 ואילה. סיניורס. כפס, אמיגו. אתה דבן. מה זה, מה יש לך שם בסק? תולש ציפורניים? מה, כבר 10? נו, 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 נו. היום לא נענין היום. היום זה יום חופש. תראה איזה יופי. אפילו הגויים הבינו שזה יום קדוש. סי, סי. יום קדוש, יום ראשון. יום מה זה יום ראשון? היום לא יום שבת? נו, נו, יום ראשון. פדרו בחופש. ומוס, רק את זה צריך לקחת. לילה, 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 לילה. ביילה, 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 לא. אתה קולט איזה טעות? למה טעות? אתה קולט, אנחנו כבר 10 שנים שומרים את יום ראשון במקום את יום שבת. אתה מבין מה זה אומר? אין לנו ביטוח. בטוח? בטח בטוח. תסתכל איך אנחנו נראים, זה נראה לך כאילו מישהו שומר עלינו? אתה יודע מה הבעיה שלך, קרסו? שיש לך דרישות גבוהות מדי. תראה, אנשים אחרים, אתה יודע איך הם חיים. טוב, די, די, די עם השטויות, בוא נמשיך לשחק. אם אין אני לי... מה, השתגעת? רק בצאת הראשון. מי אוהב את הראשון? אמא ואבא. אני חשבתי בזמנו להוציא מן השפה העברית את האות חטא ולשים במקומה את האות טחר. לא הרבה יודעים את זה. אבל היד שהורידו הייתה היד שיותר אהבתי. למה הם לא לקחו אותך? עוד שרציתי להוסיף לשפה העברית, היא עוד ויש גם גושה שזה... האמת היא, כל הסיפור הזה סביב הכותונת פסים, זה מה זה הגזמה פראית? אני הייתי הרבה יותר קשור לביקיני שאבא קנה לי. זה מנקודות. אורס. ועוד שרציתי להוסיף, זו עוד... ויש גם... סופית, שזה... שיש לי שעורה בעין כבר 20 שנה. בזמנו הייתה לי בעיה עם האות זין. רציתי להחליף אותה באות... אבל העורך שלי לא הסכים, כי הוא בעצמו. טוב, אפשר להתחיל? בטח שאפשר, אני פאקינג דוקטור מזרקי. הבא בתור? נכון! אז אין פה אף אחד. אני לא מבין את זה. מי לא ירצה לגור בפתח תקווה? נביא! מה שלומך? איך היה הסופש? עשיתם חפלה? לא. האמת היא שאני וחבריי תרגמנו את ההוביט לערבית. היה מרתק. מה איתכם? אנחנו הולכים ועדת קבלה עליהם המושבות. זה חשוב מאוד לעשות ועדת קבלה. הרי לא הייתם רוצים שכל מיני ארחי פרחי יבואו לגור פה. בדיוק. טוב, אז צריכים להגיע אנשים, נביל. באתי לוועדת קבלה. מה זה? נביל, תראה, אני לא חושב שאנחנו יכולים לקבל אותך לפתח תקווה. מדוע? כי... לא מילאת הטפסים. לא מילאת הטפסים. דווקא כן מילאתי. כאן, תראו, בסעיף של התחביב, אני רשמתי 2 אפשרויות, כי לא ידעתי מה יוציא אותי יותר טוב. ערבוב מלט או בולאות. כי ערבוב מלט זה לראש, אבל בולים זה לנשמה. טוב, אז נעשה לך ועדה מזורזת. מזורזת. בבקשה. טוב. מר נביל, למה לדעתך אתה מתאים ליישוב שלנו? כי אני גר פה מאז שנולדתי.
תשובה טובה. כן, תשובה טובה, נכון. מר מביל, עשית צבא? טוב. כבר יש צבא? צודק. לבילצ'וק, אני יכול להיות כן איתך? בוודאי שאתה יכול. הרי אתה פאקינג דוקטור מזרקי. תראה, נביל, אנחנו לא בטוחים שאתה מתאים למרקם של היישוב. כבר נוצר מרקם. עדיין לא, אבל... כשיהיה מרקם, אתה בטוח לא תתאים לו. לא תתאים לו. הבנתי. אני מבין שאני לא רצוי פה. נביל, אל תיקח את זה אישית. כולכם לא רצויים פה. בלי יוצא מן הכלל. צר לי. חבל. נביל, תעל להון. בול. בשביל הנשמה. כל הכבוד. סתם פושט, כבר יש לי את זה. תראה אלה. כל מה שאתה נותן להם לא מרוצים. זה כפיות טובה. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לטקס ייסוד המושבה פתח תקווה. קבלו את המייסדים יואל מוישה סולומון ודוקטור מזרקי. פאקינג דוקטור מזרקי. אני נותן לך את הכבוד, יואל מוישה. לא, לא, מזרקי, הכבוד כולו שלך. אולי ביחד? ביחד, כן, זה רעיון נהדר. שלוש, ארבע, ו... נביל! היי, נביל, כיף חלק. מה שלומך, נביל? עשינו את זה, אה? הקמנו מושבה. לא סתם מושבה, אם המושבות. האם אימא של המושבות. בדיוק. יפה, במו שתי ידינו עשינו את זה. במו מו שתי ידינו עשינו את זה. לא, זה לא רב מאוד. טוב, אז נתראה מחר בבוקר. אולי אפשר לדחות את זה ליום רביעי. הכי טוב יום רביעי. למה יום רביעי? יש לי פשוט איזה משהו בתל אביב. מה? דירה. איפה? בן יהודה, ארבעה חדרים. ליד הים? בונבוניירה. גם אני קניתי דירה בתל אביב. איפה? ליד הים. מה? סוכריה. אז אנחנו שכנים. באמת אמרו לי שיש רופא בבניין. פאקינג רופא. שקט פה. איני שומע ציפורים וזה סימן נורא. עם ציפורים אינן שרות. המוות פה מולך. כדאי לנוס מפה מהר. הנה, אני עולה. מי אנחנו? מה אנחנו? לאלוהים התשובה. מה חטאנו? מה פשענו? לאלוהים התשובה. אלוהים הוא גדול, הוא גדול. הוא הכל, הוא הכל. אלוהים הוא גדול, הוא גדול. הוא יכול שבכל. אם אין אני לי, מי לי, מי לי. ואלוהים התשובה. אלוהים הוא גדול, הוא גדול, הוא יכול שבכל.